יש הרבה מאוד פחדים שמונים מאנשים בכלל ומבעלי עסקים בפרט להצליח. אבל יש פחד אחד שהוא חזק יותר מכל השאר. הפחד מכישלון. ולמה אני מדבר דווקא על הפחד מכישלון? כי הרי מה מפחיד בכישלון? אז עשיתם משהו והוא לא הצליח לכם, זאת אומרת לא השגתם את התוצאות שציפיתם להשיג ממה שעשיתם. אוי ואבוי, איזה נורא. האם זה באמת מה שמפחיד אנשים? התשובה היא ממש לא. מה שמפחיד אתכם זה לא הכישלון עצמו. זה מה הכישלון אומר עליכם, ובמחשבה הבאה, מה זה יגרום לאנשים בסביבה שלכם לחשוב עליכם אם הם ידעו שנכשלתם. זה בעצם הורס את המוניטין שלכם. זה הורס את הסטטוס שלכם. את המעמד החברתי שלכם, ואנחנו יצורים חברתיים, אין מה לעשות, אנחנו לוקחים בחשבון את הסטטוס ואת המעמד שלנו בהיררכיה האנושית הזו. ולכן, אין דרך להימנע או למגר את הפחד הזה לחלוטין. מה שכן אפשר לעשות, זה דווקא להקטין אותו. ולמה אני מתכוון? בסוף, ודיברתי על זה באחד הסרטונים הקודמים, אין באמת הצלחה או כישלון. כל עוד אתם נחושים להשיג את התוצאה שאתם רוצים, כל פעולה שאתם עושים, או שהיא עובדת לכם, או שלא. אם זה עובד לכם, נפלא. אם זה לא עובד לכם, זה בסך הכל לא עבד לכם. לא נכשלתם. כמאמר האמרה, כישלון הוא רק הרגע שבו אתם מחליטים להפסיק לנסות שוב. אבל כל עוד אתם ממשיכים לנסות, זה בסדר גמור. לא נכשלתם. פשוט עדיין לא מצאתם את הדרך הנכונה ביותר עבורכם. בקרב בעלי עסקים, אני רואה את זה בא לידי ביטוי באופן הבא. במקום להיות עסוקים בהתקדמות שלהם ובלנסות דברים כדי לגלות מה עובד ומה לא, להפסיק עם מה שלא עובד, להמשיך עם מה שעובד ולשפר את זה, מה אני רואה שהם עושים? הם לא רוצים להיכשל, אז הם מנסים לפתח את המוצר המושלם. ודיברתי על זה בסרטון הקודם, אם לא צפיתם בו, לכו אליו. הנקודה היא שהם לומדים עוד קורס ועוד קורס ועוד קורס, או מנסים לשפר את השיטה הייחודית והמוכחת שלהם, מוכחת במרכאות כפולות ומכופלות, כי הם עדיין לא ניסו אותה אפילו לא על לקוח אחד. אז השורה התחתונה היא פשוטה. מושלם, אמרתי את זה בסרטון של אתמול, רק הלקוחות האמיתיים קובעים, לא אתם. ולכן אין סיכוי שלא תיכשלו, אין סיכוי שלא תעשו עבודה פחות טובה מאשר אתם תעשו מחר ומחורתיים. זה פשוט לא יקרה. זה טבע הדברים. לעשות, לטעות, לשפר, להיות טובים יותר. זו משמעותה של צמיחה. ויש שתי ברירות, כי באמת נמאס לי מכל הבולשיט הזה של הטקטיקות בשקל שיעזרו לכם למגר את הפחד מכישלון. הדרך הכי טובה, אמרו את זה נייק, just do it. פשוט תעשו את זה. זה מפחיד, נכון. אבל ההבדל בין אנשים מצליחים לאלה שלא מצליחים, זה לא שאנשים מצליחים לא פוחדים. לא. כולם מפחדים. אנשים מצליחים עושים את מה שהם צריכים לעשות למרות שהם מפחדים. אנשים לא מצליחים נותנים לפחד לשתק אותם. אז תקטינו את המשימה. אל תעשו את המשימה הגדולה, כי באמת היא מפחידה ואולי גם יש לה השלכות חמורות יותר. אבל תעשו את הצעד הראשון ואז את הצעד השני. אם תיכשלו בצעד כזה קטן, מה יקרה כבר? העולם יקרוס? לא יקרה שום דבר. פשוט לא עבד לכם. תמצאו דרך אחרת. לכן גם דיברתי על זה באחד הסרטונים הקודמים, אתם חייבים להיות נחושים למטרה שלכם, אבל גמישים מאוד בדרך, כי הסיכוי שאתם תבנו תוכנית, והיא תקרה בדיוק כפי שתכננתם, הוא אפסי. לכן גם הערך של תוכניות הולך ופוחת. המטרה היא לבנות תוכנית אולי לחודש, חודשיים, שלושה, ובזה זה נגמר, בטח ובטח בעסקים, משהו כל כך דינמי, משתנה כל כך מהר, אין טעם לעשות מה שנקרא תוכנית עסקית, זה בזבוז זמן טוטלי. אם בא לכם להבין למה, פשוט תחפשו ביוטיוב למה תוכנית עסקית היא זבל, עמרי כהן, ואתם תראו למה, לפי דעתי, תוכנית עסקית, לפחות בסטנדרט הנוכחי שלה, לא רלוונטית בכלל. השורה התחתונה היא זו. אי אפשר למגר את הפחד מכישלון, אפשר להקטין אותו. ולכן הדרך הכי טובה היא לעשות כל פעם צעד אחד קטן. אם הוא לא עבד לכם, אז הוא פשוט לא עבד, לא נכשלתם. אתם נכשלים רק כשאתם מפסיקים לנסות. אל תחפשו כל מיני שיטות וטריקים ושטיקים שיעזרו לכם למגר את הפחד מכישלון, כי הפתרון תמון בפשוט לעשות את זה למרות הפחד. עד כאן להיום. אם אתם עדיין לא עוקבים אחרי באינסטגרם, לכו לעשות את זה עכשיו. אנחנו נתראה מחר. יאללה ביי.